סגולה של מלחמה, לצערנו מלחמה, שהיא, איך אומרים, מיישרת את כל עם ישראל, גורמת לרוב המוחלט של עם ישראל, להגיע למקום הזה של הסתכלות ביושר אמיתי. הסתכל ישר, אמיתי, מה אתה רואה מול עיניך, לא מה היית רוצה לראות, מה אתה מדמיין, בלי לעזות, להסתכל ישר. ואני מוכרח לומר שאני פוגש לא מעט אנשים שהם היו אנשי שמאל, ודעתם השתנתה כי הם אנשים ישרים. אז הם מתייחסים למציאות החדשה שהתגלתה לעיניהם. חשבנו כך, רואים כרגע אמפירית שהמציאות היא אחרת, הם מדברים באופן שונה, ופועלים באופן שונה, כי יש להם יושר. ואני חושב שכדאי מאוד וחשוב מאוד שכולנו נכניס לתוך כל הדיונים האלה וכל הוויכוחים הגדולים שלנו ישרות. להסתכל ישר על המציאות, מה אתה חושב? זה בסדר, יש לך דעה משלך, אבל תהיה ישר. האם יש לנו כבר את המרואיין הבא שלנו, חברים? עדיין לא. אוקיי, אז עוד אני רוצה להוסיף עוד דבר אחד. שאנחנו היום עומדים מול המציאות שחווינו עם הגירוש מגוש קטיף. ואז מכרו לנו, ויש קצת מסתובב ברשת, אני, כדי לא לבייש אף אחד, אז אנחנו לא שמים את זה על המסך. Uh, היו חברי כנסת שעמדו על הבמה ונתנו נאומים שלמים, כמה אנחנו מוכרים לוקשים לא לעם ישראל. יש אנשים שאומרים שאם נצא מעזה, אז יהיה פה קטסטרופה ויהיו טילים, אל תקשיבו לדיבורים האלה. והאנשים האלה היום מחביאים את עצמם, למה? כי זה באמת uh, לא נעים לראות את האמת מת, מתפוצצת בפרצוף. ואנחנו אומרים להם, זה בסדר, טעיתם, אתם אחים שלנו, אנחנו אוהבים אתכם. אתם לא צריכים להתחבא בחדר, מה שאתם כן צריכים לצאת, מה שאתם כן צריכים לעשות, זה לצאת מאותו מחווה, ולבוא ולומר ביושר, זאת הייתה טעות, אסור היה לנו לצאת מעזה, בטח לא באופן כל כך מחפיר, שהזמין את החמאסניקים לבוא ולהרוס בתי כנסת, ולשרוף אותם, מי שזוכר, ואחר כך... להשתלט ולפתח שם תרבות של חוסר מוסר מפלצתי, לא רק כלפינו, גם בינם לבין עצמם. מה שהתפתח שם זה מפלצת חסרת מוסר שאיבדה צלם אנוש. לא מדבר על צלם אלוהים, צלם אנוש, צלם הכי פשוט של אומה הכי, מבחינה נ... מוסרית הכי נחותה בעולם, אין להם. אין להם. העולם הערבי היום מתבייש בהם, עד כדי כך. כל זה כתוצאה ממה? מזה שעם ישראל חשב שהוא חכם גדול. כלומר, היו פה מנהיגים. שחשבו בחוכמה גדולה מבחינתם, שאם אנחנו ננטוש את עזה, נגרש את היהודים במו עצמנו, נגרש את עצמנו, בלי שום הסכם, בלי שום דיבור, בלי כלום אפילו, לא שהסכם מתיר את זה, אבל אפילו בלי הסכם, בלי שום דבר, אז אנחנו נציל את העולם, ניצור פה מזרח תיכון חדש, באמת נוצר מזרח תיכון חדש, אבל מזרח תיכון שהמפלצתיות שה שבו הפכה להיות משהו שאתם יודעים מה, אפילו יותר גרוע מדעש. ובמובנים מסוימים, לא מבחינה כמותית, אלא מבחינת איכות, איכות המפלצתיות של פעולות חמאס, יותר גרוע מהנאצים יימח שמם.